דקה שתיים, אנחנו מתחילים. דורית, את איתנו? בואי נראה. כן, כמובן. יופי, נהדר. אז גם דורית כאן. רגע, מי שכתב... בואי נראה מה כתבו לנו בצ'אט. אני לא שומעת. אוקיי. חבר'ה, אם שומעים אותנו, תנו לנו ככה איזה נפנוף עם היד או לייק או משהו כזה, כדי שנדע, הנה. כן, מישהי... אז אני רואה שמנפנפים, אז מי שלא שומע, תבדקו בבקשה שבמכשיר שלכם מופעל הסאונד, אם זה במחשב, אז צריך לבדוק שהרמקול פועל. שומעים, כותבים פה. כן, מצוין. אם זה בנייד, אז אולי כדאי לחבר אוזניות. בעיקרון אנחנו מבינים ששומעים אותנו ואנחנו ממש תכף מתחילים. ערב טוב, כותבים פה בצ'אט, ערב טוב לכולם, איזה כיף שאתם מצטרפים. זה ממש ממש מרגש. זה מרגש עבורנו גם לחלוק איתכם ולעזור בתקופה הלא פשוטה הזאת. אז תכף אנחנו כבר... עוד דקה של סבלנות ונתחיל, כי החדר גם ככה תכף ננעל. וואי, והאמת היא, אני רואה שאנחנו כבר מגיעים למכסה של ה... כן, כן, אנחנו באמת מגיעים למכסה, אני מקווה שכל מי שיתכוון... אנשים, אני מקווה שלא יהיו כאלה בחוץ. כן. טוב, אז נתחיל? כן. בואו נתחיל. אוקיי, אז ערב טוב לכולם, וברוכים הבאים לוובינר המיוחד הזה שיצרנו, שנקרא טיפול לא תרופתי בסטרס וחרדות, ומי כמונו יודע שבתקופה כמו זאת שאנחנו חווים היום, בימים האלה, כבר בחודשים האלה, כמעט חצי שנה, אי אפשר כמעט שלא לחוות איזושהי מידה של סטרס, אולי גם איזושהי מידה של חרדות, כל מה שצריך זה... תכלס, לפתוח את החדשות, לצערנו. אז באמת ראינו לנכון ככה להרים את הוובינר הזה בהתראה די קצרה, אבל באמת מתוך מקום של שליחות ומתוך מקום של לעזור לציבור ולקהילה של MDS, למצוא דרכים טובות ובריאות להתמודד בעצם עם הסיטואציה הזאת. אז... הנה, אני רק עושה אדמית לעוד שני אנשים ככה שמצטרפים. על מה אנחנו הולכים לדבר כאן היום? תכף אנחנו גם נציג את עצמנו, אבל קודם כל בואו נסתכל על מה הולך להיות כאן היום בעצם. אז קודם כל, מה הם בעצם חרדה וסטרס? במונחים ביולוגיים, אנחנו כולנו משתמשים במונחים האלה בז'רגון היומיומי שלנו, אני בסטרס, אני בחרדות. אבל מה זה אומר? מה בעצם קורה בתוך הגוף שלנו כשאנחנו בסטרס ובחרדה? ומתוך ההבנה הזאת אנחנו גם קצת נצליח להבין איך יוצאים מהמצב הזה. אנחנו נדבר על מה לא מספרים לכם, לנו, לציבור בעצם, על התרופות הפסיכיאטריות. אנחנו מכירים את הסטטיסטיקה, אולי גם נזכיר אותה פה קצת לגבי השימוש בתרופות פסיכיאטריות. היום בשביל לקבל תרופות פסיכיאטריות לא צריך הרבה, הולכים לרופא, לפעמים אפילו לא צריך ללכת, כותבים באפליקציה ומקבלים תרופה. אז מה אנחנו רוצים לגלות לכם שלא מספרים לכם כשנותנים את כל המרשמים האלה? זה הנושא השני. מה אפשרויות הטיפול הלא תרופתי בסטרס וחרדות, ומה היתרונות והחסרונות של כל אפשרות? אני חושבת שכל אחד, כל מי שמתמודד עם התחושות הלא נעימות האלה, וככה קצת התעניין. רגע, סליחה. אני אעשה מיוט קול. וקצת התמודד וככה ניסה למצוא פתרונות, בוודאי מצא את עצמו נתקל בלא מעט, לא מעט שיטות. ואנחנו נעשה פה קצת סדר בכל השיטות, בכל הדרכים, ונשתדל גם לענות על שאלות אם יהיו. סליחה, והבולט האחרון, איך אפשר לעזור גם לקרובים שלכם? כי הרבה פעמים מה שקורה בנושא של סטרס וחרדות, זה שאנחנו רואים את האנשים הקרובים אלינו סובלים מזה, ואנחנו יודעים ואנחנו פשוט רוצים לעזור להם בכל דרך שרק אפשר. אז היום אנחנו נציע כמה דרכים איך תוכלו לעזור לא רק לעצמכם, אלא גם לאנשים הקרובים אליכם.
אז הזכרתי פה כמה וכמה פעמים את המילים אנחנו, אז בואו נבין רגע מי זה אנחנו ומה בעצם, מי בעצם נמצא פה בוובינר הזה בצד של המציגים. אז קודם כל, הוובינר הזה הוא בחסות חברת MDS Farm. אתם יכול להיות כבר נתקלתם ולא פעם ב-MDS Farm ובדורית, בתקשורת, בוובינרים אחרים שהיא העבירה, בהרצאות, בכל מיני מועדונים. באמת דורית עושה כבר 20 שנה עבודה מופלאה בלתת מידע לציבור, להסביר על שיטות לא תרופתיות, על האלטרנטיבות הטיפוליות, ו-MDS Farm עצמה מובילה את המהפכה בבריאות האישית בארץ מזה 20 שנה. באמת עושים פה משהו מיוחד, משהו שונה. אנחנו נרחיב בהמשך שבעצם הפעילות העיקרית של החברה זה לעזור לציבור לגלות פתרונות שהם טכנולוגיים ולא פתרונות שהם כימיים. החברה כאמור עוזרת לציבור לפתור את בעיות הבריאות שלהם באמצעות טכנולוגיה מתקדמת, בדגש על מתקדמת, מודעות וידע. כי בסופו של דבר, אם כל אחד מאיתנו יכיר את כל אפשרויות הטיפול, אז הוא גם יכול להתאים את, לעצמו את מה שהכי מתאים לו, ולא להסתפק באיזושהי ברירת מחדל שמישהו אחר מכתיב או מציע וכו'. אז דורית, מכאן אני אעביר את השרביט אלייך, אולי תרצי להציג את עצמך ובעצם נתחיל את הוובינר. בשמחה. אז עוד קצת טיפונת על עצמי ועל MDS Farm. אז אני ביולוגית במקצוע, ואני הרבה שנים מחפשת ורואה בזה שליחות להשיג דברים שהם יעזרו לנו בבעיות בריאותיות שיהיו ללא תרופות. אני חושבת שזה חשוב. יש אפשר, מי שירצה בעתיד יוכל לקבל אינפורמציה. עשיתי בזמנו איזשהו סרטון שמדבר על זה, על למה חשוב גם טיפולים לא תרופתיים, ולכן אני חושבת שאני מנסה לפחות לתת ידע כמה שאפשר, מה יש היום במדע שאפשר להיעזר בו באופן אישי, כל אחד לעצמו, כדי לעזור לפתור בעיות מיוחדות בבריאות שלנו. והיום אנחנו מדברים על התמודדות עם חרדות. אז בואי נתחיל, זרינה. ככה. אז קודם כל, מה זה חרדה? חרדה זה התגובה שלנו, של הגוף, לתחושה שלנו של סכנה מיידית וקיומית. לא בהכרח תמיד זה באמת נכון. הרבה פעמים, בדרך כלל, האנשים חרדים מאיזה משהו שלא באמת יקרה, שלא באמת קיים, אבל איכשהו הם פוחדים מזה, חרדים מזה, ואם אנחנו נקביל את זה לפחד, זה פחד, זה באמת, ראית כלב שהוא רץ אליך, באותו רגע אתה פוחד, נכון. אבל זה הגיוני, זה סביר, וחרדה לעומת זאת, זה משהו אחר, זה סוג של פחד, אבל שהוא בדרך כלל, אתה חש אותו יותר מאשר הוא באמת. ניקח שלושה תחומים. אחד זה חרדה של לחמור, חרדת מבחנים, שאתה חושב שתיכשל ואתה רואה את הדף ואני נכנס להיסטריה, וזה לא נכון, יכול להיות שאתה יודע את החומר, זה רק ההרגשה שלך. אותו דבר חרדת קהל, אנשים שיודעים לעשות פרזנטציות מעולות, אבל כשהם באים לבמה וצריכים לדבר, אז הם חרדים. אותו דבר חרדה חברתית, אנשים שנראים טוב, מדברים טוב, אין שום סיבה שירגישו לא בנוח, נכנסים למקומות ציבוריים עם חברה עם זה, ומרגישים כאילו קופאים, לא מסוגלים להיות נינוחים וליהנות מהסיטואציה,
בגלל שהם חרדים. זה סוג אחד. הסוג השני, אנחנו קוראים לזה פוסט-טראומה, שזה אנשים בדרך כלל שעברו איזושהי טראומה, שהם חוזרים במחשבה שלהם כל פעם לאירוע וחווים את אותה, את אותו פחד ואת אותה הרגשה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. ויש סטרס נפשי, כמו בתקופה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, שמדברים על עלייה של 25% בצריכת התרופות הפסיכיאטריות. זאת אומרת, עלייה של 25% באנשים שמבקשים או נואשים לסוג של עזרה, כי הם בסטרס ובלחץ, וכן, הקורונה גורמת לנו להיות באמת במצב לא שגרתי, וצריך באמת לחשוב, כל אחד צריך לחשוב באמת איך הוא עוזר לעצמו לעבור את התקופה הזו בצורה טובה. עכשיו, יש עוד תקופות מאתגרות בחיים, כאלה שעוברים גירושין, כאלה שעוברים לידה, פיתורים מעבודה, ובעיות קיומיות, כלכליות. יש מלא סיטואציות בחיים שהם מאתגרים, ואנחנו צריכים קצת ללמוד איך להירגע. סליחה דורית, אני רק רוצה להבין, זאת אומרת, כשאנחנו חווים חרדה, אנחנו באופן, זאת אומרת, אנחנו תופסים את הסיטואציה כסכנה מיידית וקיומית, למרות שהיא לא. למרות שהיא לא. זאת אומרת, אם אני בחרדת מבחנים, הרי המבחן לא יהרוג אותי, אוקיי? גם אם אני קשה לו, לא יהרוג אותי. בדיוק. זה ההבדל בין פחד. פחד זה מדבר נכון, אמיתי, מוחשי, שבאמת יש, אתה נמצא בסכנה. לעומת החרדה, שהחרדה מוגדרת מזה שזה כאילו בעצם לא ממש נכון, אתה חרד, אתה פוחד יותר ממה שבאמת זה. עכשיו, מה קורה לנו בגוף? בגוף, כשאנחנו נכנסים למצב של חרדה, יש, זה איזשהו משהו הישרדותי שיש לנו בגוף, יש תגובה הורמונלית, ויש שני הורמונים שפשוט מופרשים מתי שאנחנו חרדים. אחד זה האדרנלין, שגורם לנו ללחץ דם גבוה, ומעלה לנו את הדופק. אני מניחה שכל אלה שנמצאים פה יודעים מה זה חרדה, או חווים את זה אצל היקירים שלהם, שיש לנו ממש את ההרגשה הזאת שהלב דופק והדופק מואץ, הרגשה שהלחץ דם שלנו גם עולה. ויש והרמון נוסף שמופרש זה הקורטיזול. קורטיזול הוא הורמון שנקרא בעצמו, השם שלו הוא הורמון הסטרס, ומה שקורה פעם בעבר, כמו שאמרתי, ההישרדותי, זה נניח האדם הקדמון היה מטפס על העצים, מהר מהר, אם הוא רואה איזה חיה או משהו, ואז ההפרשה של הקורטיזול נתנה לו את האפשרות להיות, כאילו, להילחם או לברוח או לקפוא במקום בזמן שקורה משהו, על מנת להגן על עצמו. אבל מה שקורה, אנחנו כל הזמן בסטרס. אז כל הזמן מופרש אצלנו ההורמון קורטיזול יותר ממה שצריך להיות מופרש בזמנים נורמליים. כי באמת החיים שלנו רוויי מתח. היום האמת היא, אני חייבת להגיד לכם שאני בעצמי לפעמים מעדיפה אפילו לא לראות את החדשות, לקרוא כמה קצת בוויינט או באתר כזה או אחר, טיפונת כדי להתעדכן מה קורה, ולא לשבת ולשמוע את כל הדברים האלה, כי פשוט זה נותן לך איזשהו סוג של מועקה. אנחנו בתקופה שהיא לא פשוטה. וכדי להימנע מזה שאנחנו נמצאים כל הזמן בסטרס, אז באמת כדאי לנסות להקטין את החשיפה שלנו לדברים שאנחנו יודעים שגורמים לנו לסטרס, על מנת שלא יהיה מופרש הקורטיזול, כי הקורטיזול יש לו כל מיני דברים פחות טובים בגוף שלנו, מעלה את רמת הסוכר, יש
אנשים שמתמודדים עם השמנת יתר, כשגם אם הם יאכלו by the book, ויהיה להם קורטיזול גבוה, הם לא ירדו במשקל. זאת אחת התופעות הקשות של קורטיזול גבוה. ומעבר לזה, שכשנמצאים בלחץ ובסטרס, ישנם כל מיני מחלות כרוניות, שהטריגר הראשוני שלהם, כמו סוכרת לדוגמה, או לחץ דם, הטריגר הראשוני זה סטרס. סטרס משפיע על הרבה דברים בחיים שלנו, ובואו נראה איך אנחנו מעיפים אותו מהחיים שלנו. בואו נראה את השקופית הבאה. עכשיו, יש לנו כמה אפשרויות. אחד, זה בדרך כלל במערכת הרגילה, אתה תלך לרופא, רוב הסיכויים שתצא היום כשרופא משפחה יכול לתת תרופות פסיכיאטריות, רוב הסיכויים שתצא עם איזשהו משהו, איזו תרופת הרגעה מסוימת. עכשיו, מדברים על חוסר איזון כימי במוח, אבל יש דעות לכאן ולכאן. חרדה כאילו מוגדרת שיש לנו צורך להשלים חומרים כימיים, או בוא נגיד המונח הביולוגי של זה נוירוטרנסמיטורים, שכאילו חסרים לנו במוח כמו סרטונין ודופמין, ואז אם אנחנו לוקחים תרופה שעוזרת לנו לייצר את זה, אז אנחנו נרגעים מהחרדה. עכשיו, האמת היא שזה נכון. אנחנו אכן, כשאנחנו מעלים את הסרטונין ואת הדופמין, אנחנו מרגישים יותר טוב, אבל זו הרגשה יותר טוב, יותר טובה, אבל זאת תחושה כימית, זה באופן כימי יותר טוב. זה לא באמת ששינינו ופתרנו את החרדה שלנו. דבר נוסף זה שבמידה אנחנו לוקחים תרופות חרדה, תרופות פסיכיאטריות, יחד עם תרופות אחרות, מי שיש לו כאבים או כל מיני דברים אחרים, אנחנו יכולים ליצור מה שנקרא התנגשות בין תרופתית, ולכן זה יכול להזיק לגוף, ולכן חשוב דווקא כמה שפחות שיהיה אינטראקציות בין תרופות. מה עוד של התרופות הפסיכיאטריות, יש תופעות לוואי שהן לא פשוטות לגמרי, בעקבות זאת, כדאי כמה שיותר להמעיט בתרופות כאלה. עכשיו, עוד דבר זה שכשאנחנו, אחת מהתופעות לוואי, זה שהמינון כל הזמן עולה, כי באיזושהי תקופה הגוף מתרגל, ואז כבר המינון הראשון לא מספיק, וצריך להביא, לתת עוד או תרופה נוספת, או מינון יותר גבוה. זאת אומרת, once נכנסנו למסלול של תרופות פסיכיאטריות, בדרך כלל, אני לא אומרת שאין יוצאים מן הכלל, אבל בדרך כלל זה מסלול שתסיימו איתה, את החיים גם עם, עם התרופות הפסיכיאטריות. עכשיו, אפשר לעזור גם לאלה שהתחילו כבר ונמצאים על תרופות פסיכיאטריות, גם מה שאני הולכת לספר עכשיו יכול לעזור על מנת לעכב תוספת או התקדמות של טיפול תרופתי ולהישאר על הטיפול התרופתי הקיים, מי שכבר על הטיפול התרופתי, ומי שלא, אז אני חושבת שהיום אנחנו נקבל פשוט כלים איך אנחנו יכולים למעשה לנסות להימנע מהטיפול התרופתי, אבל עדיין להרגיש טוב, כי מה שחשוב, ההרגשה הטובה זה האיכות חיים שלנו, ובן אדם לא צריך לחיות עם חרדה, זה בטוח, אני צריך לעשות הכל על מנת לא להיות חרדים או להתמודד עם החרדה, אבל בדרכים אחרות, ובואו ננסה לראות מה אנחנו יכולים לעשות, דברים נשמשיכים. עכשיו, אם אנחנו נסתכל, יש היום שפע, שפע, שפע של מטפלים שמתעסקים בתחום בריאות הנפש. עכשיו אני רוצה קצת לעשות איזשהו סדר בסוגי טיפולים. עכשיו יש, אפשר לחלק את זה לשלוש
מעניין, היום אני על שלוש כל הזמן, על שלושה סוגים שונים של טיפולים, טיפול אנרגטי, טיפול בנפש עצמה וטיפול בגוף. עכשיו, אם אנחנו מדברים על טיפולי אנרגיה, זה לדוגמה רייקי, זה סוג של טיפול אנרגטי. מי שלא מכיר את זה, זה מעבירים את היד על האזור ויש, טוב, זה קשה להסביר ככה ברגל אחת. אז יש את האפשרות, כמו שאמרנו, טיפולי אנרגיה, שטיפה אנרגטית, שזה גם טיפול אנרגטי, ובטיפולים האלה אנחנו לא נדבר היום. הטיפול, הסוג טיפול הבא זה טיפולי נפש, שפה גם יש כל מיני סוגים של טיפולי נפש, אחד, CBT, טיפולים רגשיים, שבו המטופל בדרך כלל מספר או משתף את המטפל שלו בסיטואציה ובמה עובר עליו נפשית, ומקבל את הטיפול. הדבר השלישי זה הטיפולים של הגוף, וזה הטיפולים שלמעשה אנחנו הולכים היום לדבר עליהם, שזה דיקור, טיפולי מגע כמו שיאצו, רפלקסולוגיה, תזונה, פעילות גופנית, ארומותרפיה, נשימה טיפולית, וגם תרופות גם שייכות לתחום הזה של הגוף. תמשיכי הלאה. עכשיו, אז בואו נתחיל בנושא הנפשי. אז כמו שאמרנו, ראינו כל מיני אפשרויות לטיפולים נפשיים, אבל מה שמאחד את כל הטיפולים האלה, זה שהם תהליכים שהם דורשים עומק. המטפל לומד את הבעיות שלנו, מעלה כל מיני דברים, נוגע בכאב שלכל אחד ואחד, שלפעמים הוא קשה, תהליכים לא פשוטים וקשים, וזה תהליך, וזה מצריך גם זמן, וגם את היכולת הנפשית, לפעמים זה קשה להתמודד עם זה, אבל זה עובד, זה רק צריך הרבה סבלנות והרבה זמן. מה שכן פה חשוב שהמטפל, להיות בטוחים במטפל שאתם הולכים אליו, כי כדי שלא יהיה מצב שנניח פותחים ומציפים דברים ולא מטפלים בזה כראוי, אבל יש המון מטפלים מצוינים בארץ, אז כך שתמיד אפשר לברר וללכת לאחד שאתם סומכים עליו. עכשיו, בנושא של טיפולים בגוף, אז מאוד הרפואה הסינית, טיפולי מגע, גם הם למעשה עניין של תהליך. הם עובדים גם על פתיחת החסמים האנרגטיים, וזה לוקח, זה תהליכים כדי שהגוף ישתחרר מהחרדות, זה גם לוקח תהליך וצריך לבוא שוב ושוב, על מנת שהגוף יכניס, כאילו, לעזור לגוף להיכנס למצב של רגיעה, ולמצב שאנחנו יכולים להקטין את החרדה. עכשיו, בדרך כלל זה טיפולים שאתה עושה פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, אבל זה לא משהו שנמצא איתך כל הזמן, ויכול לתת לך פתרון כאן עכשיו מיד. חשוב לזכור ששני הדברים שדיברתי עליהם עד עכשיו, הם נהדרים, הם באמת נהדרים, מאוד, מאוד טוב לעשות טיפולי גם גוף וגם נפש, זה עוזר, אבל הם לא נותנים פתרון של כאן, עכשיו ומיד.
רעיונות לדברים אחרים. עכשיו, בואו נראה, זה היה תלוי באנשים אחרים, בללכת למטפל, לרופא, לאיש מקצוע אחר. בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות, אנחנו, לעצמנו. אז קודם כל, כמו שאני תמיד אומרת, מה שאנחנו מכניסים לפה, האוכל שלנו, יש לו השפעה מאוד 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 גדולה על הבריאות שלנו. אז בחרדות, יש שני דברים שמעלים חד משמעית, כמובן לא לאנשים שלא סובלים מחרדה, אנחנו מדברים על מה שקורה אצל אנשים שכן סובלים מחרדה. אז אחד הדברים שמעלה את רמת החרדה, זה סוכר, וזה לא משנה אם זה סוכר לבן, סוכר חום, או סוכר שבא מדבש, או מסילן, או אומנם סילן ודבש אולי נחשב יותר טוב מבחינה בריאותית, אבל הסוכר, הסוכרוז, הוא חומר שהוא גורם לעלייה ברמת החרדה, למי שסובל. אותו דבר, עוד דבר שכן מעלה את החרדה חד משמעית, זרינה, נראה לי שמישהו צריך להשקיט. כן, חברים, תשקיטו בבקשה את הרמקולים, אני ככה מנסה למצוא את זה, אבל בינתיים תשקיטו בבקשה. עכשיו, הדבר הבא זה הקפאין. קפאין, הנה, עכשיו אנחנו נהיה בשקט. הדבר הבא הוא קפאין. קפאין הוא אחד הדברים שמעלה את רמת החרדה, ומאוד מצחיק לראות יוצא לי לראות אנשים שסובלים מחרדה, שהרבה מהם אוהבים לשתות קולה. וקולה זה אחד הדברים שהוא מלא בקפאין. אז להוריד את הקולה, להוריד את הסוכר, כמו שאמרנו, להוריד את הקפה, ואפילו התה הסטנדרטי הוא גם מכיל קפאין. ואם אתם רוצים לשתות דברים שהם לא יעשו, יעזרו, יגדילו לכם את החרדה, אז תעדיפו לשתות תה מצמחים, כאילו לא התה הרגיל הסטנדרטי, אלא תה מצמחים, מפירות יער, כל מיני כאלה, יש היום ים של דברים טובים, ועדיף מומלץ להמיר את לפחות, כאילו שתי קפה ביום זה בסדר, אבל אם מישהו ששותה יותר, אז תמירו את זה בתי צמחים. את יכולה להעביר לי? הדבר הבא זה פעילות גופנית. פעילות גופנית, מעבר לדברים הטובים שהיא עושה באופן כללי לגוף שלנו, היא מעלה אנדרופינים. לפעמים, אני בטוחה שכל אחד מאיתכם מכיר את ההרגשה הזאת, נניח שאתה רוצה להתחיל לעשות ספורט, אז קשה לך להתחיל, אתה מרגיש כאילו שלא בא להתחיל, אבל ברגע שאתה מתחיל ועושה, ואחרי שאתה מסיים את הספורט, מרגישים כאילו סוג של היי, אז זה בעקבות הפרשה של אנדורפינים. אנדורפינים זה הורמונים טבעיים בגוף שמופרשים, והם גורמים לנו גם למצב רוח טוב, וגם הם משככי כאבים טבעיים בגוף שלנו. אז כדי להילחם במחשבות של החרדה, מבחינת כל מה שאנחנו יכולים לעשות,
אז אחד הדברים שאנחנו יכולים לעשות, זה להגביר את הפעילות הגופנית, לא להתעצל, לקום, לעשות פעילות גופנית, ואחר כך אנחנו נראה שרמת האנדורפינים עולה, ואנחנו נרגעים. אז 10 עד 15 דקות, אם אתם מרגישים שאתם לא בכוחות ובחרדה, אז זה גם דבר שאפשר לעשות. פשוט תכניסו לכם במהלך היום, בסדר היום, לעשות פעילות גופנית כל יום, הליכה, שחייה משואב, אפילו ריקוד, שימו מוזיקה, יש מלא אופציות. תבחרו אחת שאתם אוהבים ולכו על זה. תעבירי לי. עכשיו בואו ניכנס לתכלס, זה נכון מה שאמרתי לכל דבר וגם לחרדות. אבל בואו נלך לתכלס, איך אנחנו באמת יכולים להוריד את החרדה. אז לא תאמינו, וזה נורא מצד אחד מצחיק להגיד, אבל יש לנו מן הטבע בגוף שלנו מנגנון שיודע להוריד בעצמו את החרדה שלנו. והמנגנון הזה זה תהליך הנשימה. זה לא מאלפי שנים יודעים את זה בתרבות המזרח, שהם עושים כל מיני מדיטציות למיניהם. זה עוזר להירגע, להיכנס למוד יותר רגוע, ותוך כדי זה להוריד את החרדות גם. מה שהבעייתי בעניין הזה, זה שכשאנחנו נמצאים בחרדה, אנחנו לא יכולים להשתלט על עצמנו כדי לעשות, גם אם למדנו לעשות מדיטציה, זה לא עובד. זה לא עובד, כי אנחנו לא, כי מרוב החרדה אנחנו לא מסוגלים להיכנס ולהתחיל עכשיו לעשות את הנשימות האיטיות. זאת אומרת, עכשיו, צריכה להיות נשימה איטית, נכון דורית? זה לא נשימה איטית. כן, עכשיו זה בדיוק מה שאני רוצה לספר, שיש מה שנקרא נשימה טיפולית. נשימה שהרגילה שלנו היא בין 12 ל-18 נשימות בדקה, והנשימה הטיפולית היא בין 4 ל-6 נשימות לדקה. זאת אומרת שאנחנו צריכים לנשום בצורה מאוד איטית, ולא לעשות את זה בכוח, כי אם אנחנו עושים את זה נניח בכוח או בלחץ, אז במקום להרגיע את הגוף, אנחנו מלחיצים אותו יותר. אז מה עשינו כאן? לכן אני חייבת לספר על באמת על פתרון שהוא מצוין ועוזר לנו למעשה לעשות את הנשימה האיטית הזאת בלי להתאמץ, כי אם אנחנו מתאמצים אז זה לא שווה. וגם שאנחנו יכולים לעשות את זה גם בזמן שאנחנו חרדים, כי בדרך כלל באמת מי שבאמת סובל מחרדה יודע שתמיד אומרים תנשום, זה תנשום לאט, תכניס אוויר, תוציא נשיפה ארוכה, וברגע האמת קצת קשה לעשות את זה. אבל אני רוצה לספר לכם פה, דורית, רק עוד מילה אחת כן. לפני שאת מספרת, כי אני רואה ששואלים בצ'אט, ואולי זאת שאלה שמעניינת עוד אנשים. כן. הכוונה היא לא לריברסינג, אוקיי? נשימה טיפולית זה לא ריברסינג. מי שמכיר את שיטת הריברסינג, שזה נשימה מאוד מאוד עמוקה, אבל להפך מאוד מהירה, ויש לה, זאת שיטה אחרת לחלוטין, נכון שגם זה וגם זה נשימה, אבל זה סוג אחר של נשימה. הנשימה הטיפולית היא מאוד מאוד איטית, והיא ממש לא דומה לריברסינג. נכון, נכון. עכשיו אני רוצה רק לספר על המכשיר הזה, על קלמיבו, קודם כל איך פיתחו אותו. ישנה בחורה בשם עדי, בחורה מקסימה,
שהיא למדה הנדסת מכשירים, ובעצמה סבלה מחרדה. וזה תקף אותה, למרות שהם בית שאימא שלה, אימא שלה רופאה, והם בית כזה עם הרבה יוגה, והרבה כאילו תורות של, של המזרח, ובסופו של דבר, היא לא הצליחה, למרות כל הדברים שהיא עשתה, לא הצליחה להוריד בצורה טובה את החרדה, והיא לא רצתה לקחת תרופות, ובאמצעות בעלה, שהוא מהנדס, ואימא שלה שהיא רופאה, ישבו וחשבו איך אפשר ליצור כלי על מנת כן שאפשר יהיה להשתמש בו כדי להגיע לנשימה הטיפולית, כי ידוע יש עשרות אלפי מחקרים על נשימה והורדת נשימה טיפולית והורדת סטרס וחרדה, אבל איך עושים את זה? כי צריך יוגיסטים לדוגמה, מתאמנים המון שנים בשביל להגיע לרמה שאתה יכול ברגיעה ובהדרגתיות להוריד את, את הקצב נשימה שלך. בן אדם רגיל קשה לו לעשות את זה לאורך זמן, הוא יכול לעשות את זה 2, 3, 4, 5 נשימות אחד אחרי השני, אבל אחר כך הוא מתחיל להרגיש לא נוח עם זה. אז אני רוצה להציג לכם את הקלמיגו, שזה, אני קוראת לו מנשף, כי הוא קטן מאוד, עוד מעט אנחנו נראה תמונה של איך משתמשים בו, והוא מכשיר חכם, שהוא לומד את הדפוס נשימה שלנו, ולאחר שהוא למד את הדפוס נשימה שלנו, הוא מנחה אותנו איך להגיע לנשימה טיפולית באופן הדרגתי. וזה כמו שאמרתי קודם, נורא חשוב לעשות את זה באופן הדרגתי. עכשיו, למה צריך ללמוד את הנשימה שלנו? בואו ניקח לדוגמה, אישה בת 80 עם בעיות סמטיות, לעומת בחור בן 16, 17, 18, אתלט, האם יש להם את הנשימה? האם המכשיר יכול להנחות אותם את שניהם אותו דבר ולהצליח לעשות את העבודה? לא. המכשיר צריך להיות חכם ללמוד את קצב הנשימה ואת דפוס הנשימה של כל אחד ואחד באופן אישי, ואז להנחות אותנו. לכן שימוש בנניח אפליקציות, יש היום בסמארטפונים כל מיני אפליקציות לרוגע ומוזיקה נעימה ותכניס אוויר ותוציא אוויר, וזה באמת מרגיע ונעים, אבל זה לא מסוגל להוריד חרדות, זה לא מסוגל להגיע למצב מה שהפיתוח של הקלמיגו עשה. עכשיו, אם אנחנו רוצים ללמוד איך להרגיע את עצמנו, אנחנו צריכים לערב כמה שיותר חושים בתהליך למידה. זה נכון בכל תחום ונכון גם פה. ככל שיש יותר חושים שמעורבים בתהליך למידה, הלמידה היא יותר טובה. אני יכולה להזכיר לכם אולי שבבצי ספר שהיינו ילדים, תמיד המורה אמרה, תרשמו כשאתם רושמים את העומס, תקמים תוך כדי, אז מה שעובר דרך היד עובר בצורה טובה יותר דרך הראש. אותו דבר, כשאנחנו הולכים למקום ואנחנו חווים גם ריח, גם מגע, אז היופי בקלמיגו, שהוא משלב לנו כמה אופציות, אחד, כאילו כמה חושים, ואז הוא נותן לנו כמה דברים שעובדים בו זמנית, על מנת להקל לנו את החרדה. ואני חייבת להגיד שזה אחד הדברים הכי, הכי, הכי מהירים שמורידים את החרדה.
צריך 3 דקות בממוצע בלבד. עכשיו תחשבו, כשלוקחים כדור, תוך 3 דקות יש לנו הקלה? לא, זה לוקח 15-20 דקות. כשאנחנו עושים עם קלמיגו בממוצע, ואני מדברת על מחקרית, לא, גם בגלל זה גם ייצרו את המכשיר, כשהוא עובד על, כאילו, ההנחיות הן 3 דקות. כי בדרך כלל, אחרי 3 דקות, אנחנו חווים הקלה משמעותית ברמת החרדה. עכשיו, המכשיר משלב לנו מצד אחד, כמו שדיברנו, את ההנחיה של, באמצעות נוריות, של ההאטה בקצב הנשימה והערכת הנשיפה, עושים את זה באמצעות 3 נוריות שנמצאות, אם אתם רואים מצד שמאל במכשיר, שאנחנו רואים את זה תוך כדי שאנחנו מבצעים את הפעולה של הנשימה לתוך המכשיר, שהוא נראה מין מנשף כזה. אתם רואים עכשיו כמה הוא קטן, אפשר להכניס אותו לתיק, ללכת איתו, להיות איתו בכל מקום ובכל זמן, וברגע שיש חרדה, 3 דקות לנשום, ופשוט להחזיר אותו חזרה. זה יעשה פלאים, ולא צריך למהר לקחת את הכימיה. עכשיו, בזמן שאנחנו עושים את האימון הזה, כשאנחנו עושים אותו כמו שצריך, אז אנחנו מקבלים גם פידבק באמצעות רטט. אנחנו מקבלים רטט ששומעים אותו גם בקול וגם מרגישים אותו, ובנוסף יש הציפוי, הוא מין סיליקוני כזה רפואי, שהוא מאוד מאוד רך ונעים למגע, ואז יש לנו כאילו את ה... בינתיים, מה שדיברתי זה 3 חושים שמתערבים, מתערבים, סליחה, בתהליך הלמידה, והדבר שהוא באמת פיין, זה שעל הקלמיגו, למעלה אפשר לשים ריחן, שיש, נכון, עד עכשיו היה רק ריח לבנדר, שלבנדר נחשב ל... לריח הכי מרגיע, והיום יש לנו כבר עוד 2 אופציות, מנטה, ריח מנטה, שגם מנטה ידוע כעוזר, וריח הדרים, שמסתבר שיש אנשים שבייחוד גברים, שהריח של ההדרים מצליח להרגיע אותם, והם אוהבים את זה. אז למעשה, אם אנחנו נחשוב, יש לנו 4 חושים שמתערבים בתהליך הלמידה, וזה הופך את הלמידה לצורה, בצורה טובה, ועוזר לנו לאט לאט ללמוד איך להרגיע את עצמנו לבד, בלי תרופות ובלי דברים נוספים. עכשיו, אפשר לעשות את זה כטיפול שהוא כאן עכשיו ומיד ברגע שיש לי חרדה, אבל, וזה אבל גדול, מי שסובל מחרדות באופן תחוף, אני מה זה ממליצה לעשות 3 פעמים ביום טיפול כזה של 3 דקות. זה צ'יק צ'אק, 3 דקות זה נורא מהר. אז 3 דקות, 3 פעמים ביום, מחקרית הראה שפשוט הקצב או התדירות של התקפי החרדה ממש יורדים בצורה מאוד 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 משמעותית. אז עכשיו תחשבו, אם אנחנו יכולים להוריד לנו את החרדה, את תדירות החרדה, על ידי זה שאנחנו 3 פעמים ביום נושפים למכשיר, מה הבעיה לעשות את זה? ופשוט לטפל, לעשות רפואה מונעת, כדי להימנע מלהגיע למצבי חרדה. אז שווה או לא שווה, תכתבו לי, שאני ידע
הצלחתי לגרום לכם להבין שאפשר לעזור לעצמנו, ולא חייבים להסתמך אך ורק על כימיה. יש דברים שעושים את זה ועוזרים לנו בקלות, ואני רוצה להראות לכם גם באמת מה המחקרים אומרים. אז אנחנו נלך למחקר הראשון שנעשה בעירי הרצליה, במרכז הבינתחומי, על ידי פרופסור חמיאל, על סטודנטים שהובחנו כסובלים מחרדה של חרדת מבחנים. עכשיו, המחקר הזה חילק את האנשים לשלוש קבוצות. קבוצה ראשונה זו קבוצת ביקורת שהם לא קיבלו שום טיפול. תמיד בכל מחקר צריך להיות קבוצת ביקורת, כדי לראות השוואה בין מה שאנחנו רוצים למדוד, למען אם לא נשתמש בזה, מה התוצאות. אז יש לנו קבוצת ביקורת. הקבוצה השנייה זו קבוצה שנתנו לה את התרגילי נשימה, אבל בלי מכשיר. הם היו צריכים לבצע 3 פעמים ביום, 3 דקות נשימה. והקבוצה השלישית עשתה את הנשימה עם קלמיבו. אוקיי? ורצו לבדוק מה ההבדל בין כל אחד מהקבוצות. עכשיו נבדקו 4 פרמטרים. בואו נראה מה התוצאות. רגע, אנחנו עוד בקודם. אם אתם רואים שם מצד הגרף מצד שמאל העליון, זה רמת החרדה. האפור הבהיר זה לפני, כאילו רמת החרדה שדווחה לפני השימוש או לפני הטיפול, והאפור הכהה או הירוק, כי אנחנו פשוט שמנו לכם את הקלמיבו בירוק, כדי שיהיה יותר פשוט לראות, זה אחרי. זאת אומרת, אם אנחנו נסתכל ברמת החרדה, הקבוצת ביקורת הייתה, ואפילו הקבוצת נשימה, אתם זוכרים שאמרתי לכם שהם לבד, נושמים, מנסים לנשום לבד, לפעמים אנחנו מעלים לנו את החרדה ולא מורידים, אז הנה פה אתם רואים שחור על גבי לבן, שבאמת תסתכלו בקבוצת הביקורת, שהחרדה מול קבוצת אלה שעשו רק נשימה, אפילו אלה שעשו רק נשימה, אפילו טיפונת עלתה, בעוד עם הקלמיגו ירדה. עכשיו יש לנו מהגרף הימני, מראה לנו את הרמה של הערעור, זאת אומרת, אנשים כשהם במצב של חרדה, הם במצב של מצב מעורער, אז בדקו את רמת הערעור שלהם, אז ראו שהקונטרול, הקבוצה שהייתה קבוצת הביקורת מול הנשימה, הייתה אותו דבר, בעוד הקלמיגו ירדה, או ירידה משמעותית, זאת אומרת, היכולת של הבן אדם לא להיות מעורער לפני שהוא הולך למבחן, ירד בצורה משמעותית, זאת אומרת, היה לו יותר קל לעשות את המבחן. אם אנחנו נסתכל על הלחץ שהם היו, אז אתם יכולים לראות שבאותו דבר, גם בנשימה וגם בקונטרול, זה לא הגיע לרמה כמו שזה הגיע בקלמיגו, והסתבר לנו שפחות או יותר, אם תסתכלו, הדברים בין הקבוצה שעושה תרגילי נשימה והקבוצה של הביקורת, אז הסתבר שברגע האמת, גם אם לפני המבחן הם ניסו לעשות תרגילי נשימה, ברגע שיש חרדה, הגוף משום מה לא מצליח להתגייס
לעשות את את התרגילים כמו שצריך על מנת להגיע למקום שאנחנו רוצים. והשימוש במכשיר שהוא מנחה אותך ברגיעה, ואתה עושה את זה על אוטומט, כן, על אוטומט כזה, והוא מצליח להוריד אותך ולהרגיע, ובסך הכל יסתכלו על ה-well-being של הסטודנטים, אז תסתכלו ברמה, בגרף הימני, שה-well-being של אלה שלקחו קלמיגו היה הרבה הרבה יותר גבוה מאשר ה-well-being של שתי הקבוצות האחרות. אז אם כך, אז נכון, נשימה, יש לנו מין הטבע, אנחנו לא צריכים לשלם עליה, אבל באמצעות הקלמיגו אנחנו יכולים להגיע, להשתמש בכלי היפה הזה של הנשימה, אבל לנצל אותו בצורה יעילה. נכון שאנשים שהיו מתאמנים יוגיסטים של שנים, או הדלי למה לדוגמה, שהוא לא צריך את הקלמיגו, הוא כבר יודע לעשות את זה בסדר, אבל אנשים מהשורה, אני, אתם, למה אם יש כלי שיכול לעזור, למה לא? אז זה מחקר ראשון שנעשה בבין תחומי, בואי נתקדם הלאה. ויפי, שאלה פה שאלה לגבי קבוצת הביקורת, מופיע בגרף before and after, כלומר לפני ואחרי, ונשאלה שאלה, היות וקבוצת הביקורת בעצם לא קיבלה שום טיפול, אז למה יש הבדל בין הלפני לאחרי? יש לנו הסבר? בטח, איזו שאלה, יש אפקט הפלסבו, גם בתרופות אגב, לפעמים גם התרופה לא עוזרת, לא הייתה כאילו, מספיק שהבן אדם יודע שהוא לוקח איזשהו טיפול, אז יש מה שנקרא אפקט פלסבו, והוא עובד תמיד, וגם הוא עובד פה. זה נכון, זו שאלה טובה ונכונה. תודה. בסדר, בוא נמשיך. טוב, הניסוי הבא נעשה על חיילים שהם בשיקום, נכי צה"ל, שעברו, שהם נמצאים במצב שהם סובלים מפוסט טראומה, וכמו שאמרתי בתחילת ההרצאה, פוסט טראומה זה מצב שהם חוזרים כל הזמן לתסמינים שהיו להם בעת שהייתה להם הטראומה. עכשיו, אנחנו כולנו יודעים שפוסט טראומה יכול להביא אנשים למצבים מאוד מאוד קשים. לקחו 29 אנשים, זה נעשה באמצעות אגודת אחים לחיים, שמרכזת ועוזרת לאנשים, לנכי צה"ל, לחיים יותר טובים, בכל מיני תחומים, ואנחנו מודים להם על זה שהם שיתפו מאוד קשים. אז לקחו 29 נכי צה"ל שסובלים מפוסט טראומה, ונתנו להם במשך 4 שבועות להשתמש בקלמיגו, וההנחיה היא לעשות יום-יום, 3 פעמים ביום. אוקיי? ובמשך 4 שבועות, והם היו צריכים למלא שאלון, מ-1 עד 20, לתת מה המצב שלהם, ומה התחושות שלהם, ואיזה בעיות עדיין קיימות, בין מה קורה להם במהלך הטיפול. פה לא הייתה קבוצת ביקורת, כי פה אין, כל הרעיון היה לראות את התהליך, את מה זה עושה לאנשים. אז בדקו את זה על פני 4 שבועות. הגרף השמאלי מדבר על רמת החרדה. עכשיו, יש, כמו שאתם רואים, הפור הכאה למעלה, שזה severe anxiety, זה ממש חרדה חזקה מאוד. הפור היותר בהיר זה moderate anxiety, זאת אומרת בינוני,
ולמטה זה כאילו מתונה. תשימו לב מה קרה. התחלנו עם מצב שאנחנו נמצאים על גבול הסביר, כאילו על הגבול של חרדה מאוד חזקה, ותוך one week, שבוע אחד, של אנשים של החולים הכי קשים, בוא נגיד, אנשים שסובלים מפוסט-טראומה, בשבוע אחד של שימוש 3 פעמים ביום, הצליחו להוריד את רמת החרדה לרמת חרדה בינונית, אבל בטווח הנמוך שלה בינוני. והצליחו לשמור על סוג של כמעט מתונה, רק על ידי שימוש ב3 פעמים ביום, שום דבר לא השתנה. 3 פעמים ביום נשיפה לקלמיגו. ואם אנחנו נסתכל בפוסט-טראומה, PTSD, the post-trauma disease, אנחנו רואים שתסתכלו מההתחלה, איך שהם התחילו ברמה של פוסט-טראומה גבוהה, האפור הכאה, והגיעו, תוך שבועיים הייתה ירידה ממש משמעותית בתסמינים של הפוסט-טראומה, ובארבעה שבועות הם כמעט הגיעו למייד, למתום. ואני חושבת, כשאני ראיתי את התוצאות האלה, פשוט אני הלכתי, אני הייתי בין אלה שחילקו את המכשירים, והסבירו יחד עם דוקטור אורנה לוין, אני חשבתי שלא ידעתי נפשי מרוב עושר, שבאמת יש כלי שיכול לעזור ככה לאנשים, ולאנשים עם, עם בעיות קשות, לא, זה לא פשוט. את יכולה להמשיך הלאה? ואז זהו, אז אני בעיקרון מאוד שמחה להמליץ עליו. ואת לא היחידה, מסתבר שיש עוד הרבה אנשים שכבר התנסו בזה וממליצים, כמו שאפשר לראות פה, יש פה אנשים ש... תראו, רוב האנשים שרוכשים את המכשיר פשוט נהנים ממנו וממשיכים להשתמש, אבל יש גם כאלה שתראו ככה מדי פעם נתקלים בפייסבוק ורואים אנשים אחרים שסובלים מחרדה, ואז מגיבים להם פשוט ו... ממליצים על המכשיר כמו שאנחנו רואים פה על המסך, אז יש פה אנשים שפשוט כותבים, אני אישית רכשתי לפני מספר ימים את המוצר, עובד במיידית כמו כסף, ממליצה בחום, אפשר לראות עוד תגובות, לדעתי המכשיר מצוין, כתוב ככה באמצע הטקסט, הוא זמין תמיד, זה היתרון על כל תרופה שיש לה זמן מסוים ותוקף מסוים וגם תופעות לוואי, יש עוד הרבה תגובות, אנחנו לא הבאנו כמובן את כולן, אבל באמת ככה חימם לנו את הלב וחשבנו שתרצו לראות באמת מאנשים אמיתיים שמשתמשים. אז המכשיר עוזר, כותב עמית, מי שרוצה שיקנה ומי שלא לא, שלא ידבר סתם, כנראה שהיו כל מיני אנשים סקפטיים שלא הבינו איך זה עובד. המלצה חמה על מכשיר הקלמיגו, כותבת גל, האמת שבהתחלה הייתי סקפטית או סקפטית, אולם לאחר מספר שימושים אני יכול להגיד שזה אחלה דבר וממשיכים ומפרטים באמת על החוויה האישית שלהם. אז ככה בזמן שדורית דיברה אני ראיתי ככה כמה וכמה שאלות שפנו בפרטי ושאלו, גם לא בפרטי, גם בצ'אט הכללי, שאלו כמה עולה הקלמיגו, אז כמובן שלא נשאיר את השאלה הזאת באוויר, הכנו את התשובה המסודרת לשאלה הזאת, אז כמה עולה הקלמיגו? אני מניחה שהשאלה שבאמת צריכה להישאל זה כמה עולה להיפטר מחרדות, אוקיי? כי קלמיגו זה רק אמצעי. אז כמה עולה לכם להיפטר מחרדות? כמה הייתם מוכנים להשקיע? וכמו שדורית אמרה, יש הרבה דרכים, באמת. יש פה עולם שלם והמודעות לחרדות רק הולכת וגדלה, ועם המודעות גם כמות השיטות. וכל אחד בסוף צריך לחשוב מה מתאים לו ומה... יש אנשים שיעדיפו לעשות טיפולי עומק ואנחנו מאוד מאוד ממליצים, יש אנשים שילכו לכיוונים אנרגטיים יותר, ואנחנו מדברים כרגע על מכשיר שנמצא בכיס או בתיק ויכול להישלף מתי שיש צורך, ובעצם כמו שראינו במחקרים,
האפקט שלו לא נגמר כשאנחנו משתמשים בו, האפקט שלו גם כשכבר סיימנו להשתמש ושמנו אותו בתיק וחזרנו ליום שלנו, אנחנו ממשיכים להיות רגועים, לאורך זמן אנחנו רואים ממש ירידה בכמות הסטרס. לכן, באמת השאלה... ברינה, רק שנייה, אני שכחתי משהו ואני חושבת שהוא קריטי, הנושא של השינה, אחד הדברים ממש קריטי, ואני רוצה דקה לפני שאת נכנסת לזה, שכחתי ככה בלהט, אחד הדברים שאנשים שיש להם חרדות מתקשים להירדם, לישון, והשינה היא לא טובה, ואנחנו, ושוב, לא משהו חדש, זה ידוע הרבה שנים כבר, שנשימה טיפולית גם גורמת לשינה טובה יותר ומזרזת את תהליך ההירדמות. כאלה שיש להם בעיה בהירדמות, אז התהליך של לבצע את התרגילי נשימה עוזר להם גם להירדם. ושוב, כשאתה עושה את זה, כשאתה עושה את זה בהדרגתיות ולא לא בלחץ. ובאמת אנשים שרכשו קלמיגו וגם עוד טכנולוגיה שאנחנו גם כן דיברנו עליה בוובינר הקודם שלנו, אז באמת הנושא של השינה פשוט חד משמעי משתפר שעושים את התרגול הזה קרוב בערב, קרוב לשינה, והבמה שלך. תודה דורית, ואם כבר הבמה שלי, אז אני ככה רק מצטטת עוד שאלה לפני שאני עונה על השאלה שעל המסך, שואלים פה, האם המכשיר מתאים גם לעצבים מטרידים? כן. אני אסביר, אם יורשה לי, אז אני אכנס קצת לפיזיולוגיה של הגוף. בגוף יש לנו שני סוגי מערכות עצבים, מערכת סימפתטית ומערכת פרסימפתטית. שהמערכת סימפתטית זאת המערכת שמכניסה את האדם לדרייב של, כמו שאמרנו, אגן על עצמך או ברח, ואנחנו רוצים להגיע למערכת הסימפתטית, שזו מערכת הרוגע של הגוף, והדבר היחידי שיכול לעשות את זה, שהוא באופן טבעי ולא על ידי כימיקלים, זה תרגילי נשימה, להגיע לנשימה טיפולית. אז התשובה היא כן, בהחלט, אבל צריך לעשות. זאת אומרת, מי שינסה את זה, זה לא מגיע, זה תהליך, שזה לא חרדה שעכשיו מורידים את זה, זה ללמוד לאט לאט להתנהל בצורה של לא להתעצמם ולהירגע. איפה קונים את המכשיר? חברים, אני מבקשת להשתיק מיקרופון עם מי שיש לו שאלה, נא לכתוב בצ'אט, ואנחנו נתייחס בסוף לכל השאלה, בסדר? אני לא מוצאת את הצ'אט. אוקיי, אז אנחנו נמשיך. נגיד את זה כבר. אנחנו נתייחס, כן, איך קונים ומה קונים, הכל כמובן שאנחנו נתייחס ונענה. מה שבאמת התחלתי להגיד מקודם זה שכל אחד צריך להתאים לעצמו את שיטת הטיפול, והקלמיגו בעצם השוני שלו, הבידול שלו לעומת כל שיטת טיפול אחרת, זה שא' הוא זמין, הוא נמצא אצלנו בכיס, הוא מצריך רק 3 דקות של בעצם נשימה תוך כדי הכוונה שלו, וכפי שראינו במחקרים, מה שיפה זה שהוא בעצם מאפשר לנו לקבל רגיעה גם הרבה אחרי שסיימנו את התרגול שלו. זאת אומרת, יש פה איזושהי מגמה שנוצרת ואיזשהו ריפוי מסוים שנוצר, הרבה מעבר לשימוש רק באותם רגעים של הנשימה עצמה. אז כמה עולה המכשיר, כמו שאמרנו, כמה זה באמת חשוב לנו להיפטר מהרגיעה שלנו, האם 2.5 שקלים ביום זה משהו ששווה לנו להשקיע ברגיעה שלנו. למעשה המכשיר הזה עולה 680 שקלים, 68 שקלים אפשר לפרוס לעשרת השלומים, ואם נעשה חישוב ליום, זה מה שזה עולה לנו, 2.5 שקלים. אז האם עולה לנו, האם זה שווה לנו להשקיע 2.5 שקלים ביום, שזה בואו בינינו,
המסטיק כנראה שיש לנו בתיק עולה יותר, או אפילו הקוס קפה שאנחנו ככה עוברים, ועל הדרך קונים באיזה ארומה או ברולדין, עולה לנו פי אולי חמש מזה. אז אני חושבת שהבריאות הנפשית שלנו, האיזון שלנו, בוודאי שווה את ה2.5 שקלים ליום, כשבעצם אחרי 10 חודשים אנחנו מסיימים לשלם את זה, או לא משנה, אחרי פרק זמן שאתם תבחרו לחלק את זה, והמכשיר נשאר אתכם לתמיד כמובן. יש אחריות מלאה על המכשיר, זה כמובן. עכשיו אנחנו רצינו, ככה חשבנו מה יכול לעזור ואיך אפשר ככה להקל עוד יותר על ההחלטה, וחשבנו להציע הטבה מיוחדת למי שיבחר לרכוש את המכשיר הזה עכשיו במהלך השידור הזה או מיד אחריו. תשארו איתנו, אני אשים לכם בצ'אט קישור לרכישה, ובעצם מי שירכוש את המכשיר הזה ב-24 שעות הקרובות, אנחנו רוצים לפרגן ולשלוח לכם מתנה שני רחניות כאלה שמתחברות למכשיר. אם אתם רואים במכשיר יש את החלק העליון הזה שזו הרחנית, ריחן, ואנחנו שולחים לכם במתנה שניים כאלה להחלפה, וככה תוכלו להאריך את השימוש ברחניות. אם תצטרכו אחר כך להחליף, אז כמובן שניתן לרכוש אותם באתר MBS Farm, העלות שלהם נופיע באתר. זהו, אני חושבת, אם יש לכם שאלות נוספות, אנחנו כאן, תכתבו לנו בצ'אט ואנחנו נתייחס. אני גם ממש ברגעים הקרובים אשים לכם בצ'אט את הקישור, שיהיה לכם קל ולא תצטרכו לחפש באתר. וככה, אני רק שורה אחרונה לפני הסיום, אני רוצה להגיד, תראו, אנחנו התחלנו את הוובינר הזה מזה שבאמת מדובר בתקופה מאתגרת ומיוחדת משהו, ואני חושבת שלכל אחד מאיתנו בחיים הרגילים, אפילו לא בתקופה הזאת, יש את הטרדות ואת הסטרס ואת הדברים שעושים לנו מה שנקרא רע בלב. לא משנה אם זה איזושהי בעיה אצל הילד בבית ספר, או אם זה איזושהי הוצאה חריגה שנפלה עלינו, או משהו בבריאות שמטריד אותנו, או מישהו מהקרובים אלינו. באמת שלא חסר לנו בעיות בחיים, ולא חסר לנו את הסטרס שמגיע עם הבעיות האלה. ובתקופה האחרונה, על כל הדברים הרגילים שאנחנו חווים בחיים, עוד נוסף הסיפור הזה של הקורונה, עם כל ההשלכות ועם כל המשבר הכלכלי וכל מה שזה מביא. אז באמת המעט שאנחנו יכולים לעשות זה לשים לב לעצמנו ולא להזניח את עצמנו, כי הדבר הכי קל והכי אינטואיטיבי שקורה זה שאנשים פשוט לא שמים לב לסטרס שהם חווים, וזה המצב הכי גרוע, כי ברגע שאנחנו לא שמים לב לסטרס שאנחנו חווים, אנחנו נכנסים הרבה יותר עמוק לתוכו. אז אני שמה את זה על השולחן כדי באמת באמת לעורר את המודעות. אנחנו פה מציעים את הקלמיגו, שזה באמת מכשיר חכם, מכשיר שכבר קיבל המון מחמאות. אגב, שאלו בצ'אט, אני לא יודעת אם בפרטי או מול כולם, אבל אני אענה ככה לכולם, שאלו האם המכשיר הזה משווק בארצות הברית. אז התשובה היא כן, המכשיר משווק בארצות הברית, יש לו אישור של ה-FDA, רשות התרופות והמזון האמריקאית, ובארצות הברית יש לו כבר מיליוני משתמשים. בארץ אנחנו עובדים קשה בשביל לעזור לאנשים לגלות את המכשיר הזה, וכפי שאנחנו רואים, ככל שיותר אנשים מגלים את המכשיר, ככה יותר המלצות ויותר משובים מחממי לב מגיעים. וכאן זה גם המקום שלכם לבוא ולעזור לקרובים שלכם. אם אתם מכירים אנשים קרובים אליכם, הילדים שלכם, האחים שלכם, ההורים לפעמים, שסובלים מחרדות, אוקיי, אני יודעת כמה זה קשה לשכנע אותם להגיע לטיפול, כמה זה קשה להביא אותם לפסיכולוג או לפסיכותרפיסט או למישהו שככה יעזור להם להתמודד עם הבעיה. אני יכולה להגיד לכם בוודאות שהרבה יותר קל להביא להם מכשיר שהם יוכלו להחזיק ביד, זה משהו מוחשי, זה משהו שהם יכולים לשלוף, להתנסות בו ולחוות רגיעה מיידית, לא צריך להניח בו הנחות או להאמין באיזשהם סיפורים. אז באמת זה המקום שלנו גם לחשוב על אנשים הקרובים לנו. השימוש במכשיר הוא אישי, כן? הוא לא להעברה, בטח לא בתקופת הקורונה, אבל פעם הבאה שאתם חושבים על מתנת יום הולדת למישהו, או על מתנת חג, למרות שאנחנו כבר אחרי החגים, אבל תמיד אפשר לחשוב על מישהו שאנחנו רוצים להטיב ולשפר את מצבו ולרכוש לו את המכשיר הזה במתנה. והפעם גם יש פה איזושהי הטבה שיכולה בעצם להיות נלווה.
אז אנחנו כאן, הצוות שלנו כבר מחר יתחיל לעבוד על משלוחים, לשלוח לכם את המכשירים שיוזמנו ב-24 שעות הקרובות. ואם יש שאלות, אז אנחנו ככה, אני תכף שמה לכם קישור, ואנחנו נתייחס לכל השאלות שמגיעות. אוקיי? אז אתם מוזמנים בינתיים לכתוב. אוקיי. כעת בצ'אט, אני שמה לכם את הקישור, ובואו נראה אם יש שאלות נוספות. אני אנסה, אני רואה ששאלו פה משהו, אבל לאחר תקופה לפי דעתי, הגוף מתרגל אל הכדורים האלה נכון, ממליצה על פסיכותרפיה גופנית, כי זה משלב בתוכו את הגוף והנפש, הרוח, אנרגיה. כל אחד, כל השיטות, בכל שיטה יש דברים שהם עוזרים, ואפשר לשלב הרבה, כאילו, הקלמיקות יכול לשלב אותם, איזה שיטה שאתה, או את, אז דניאל, אז איזה שיטה שבוחרים להשתמש, ונכון, הגוף מתרגל לכדורים, זו אמירה נכונה, ואז זה בדיוק הבעיה שהגוף מתרגל, ואז צריך לקחת או להגדיל את המינון, ומה שקורה עם כדורים זה מין dose dependent, זה כאילו אנחנו תלויים במינון, ואז ככל שהמינון הוא גבוה יותר, אז התופעות לוואי יותר חמורות. ולפעמים צריך להוסיף עוד תרופה, כי התרופה הזאת כבר לא, לא עובדת. אז נכון, זה בגלל זה אני אומרת, אם אתם לא, עדיין לא בתהליך תרופתי, קודם כל לנסות את כל הדברים האחרים לפני שמתחילים תרופות, ואני חושבת שנתנו לכם פה כלי מצוין וגם יעיל ועובד. יש פה שאלה. עוד שאלה על ציפרלקס. פשוט זה מופיע בצורה מעוותת, מקבלים ציפרלקס, האם הם עלולים לגרום 80% לגוף אחרי שנים? את רואה, זה בא בצורה שהוא לא. איך את מקבלת את זה? מקבלת את השאלה בסדר? כן, אני רואה רגיל. אז תגידי לי מה היא כתבה בשאלה, מה כתבו פה בשאלה? אני רואה את כל השאלות שיש פה, אני לא יודעת לחפש ספציפית את השאלה על ציפרלקס. מקבלים ציפרלקס אצלי, זה פשוט השאלה היא לא כל כך ברורה, אבל אני מניחה, הם עלולים לגרום 80, אני לא מבינה, את השאלה, כי היא לא... אני לא מצליחה לקרוא את השאלה, אבל תכף אני אולי אעבור על כל השאלה. ב-8:27, שלחו. אוקיי. אז תסתכלי, ואחר כך אני אמשיך. שאלו לגבי מדיטציה והידרותרפיה. עכשיו, מדיטציה זה מעולה. רק שוב, כמו שאמרנו קודם, אם מי שיודע לעשות, לדוגמה, אני, שאני משתמשת שנים בתרגילי נשימה, אבל באמצעות מכשיר, אני, בוא נגיד איזה 4 שנים אני משתמשת, אני לעשות מדיטציה לבד, אני לא מסוגלת. כאילו, מה זה לא מסוגלת? יכול להיות שאם אני אנסה עוד ועוד ועוד, יכול להיות שאני אצליח, זה הכל עניין של תרגול. אבל יותר קל לי ויותר נוח לי לעשות עם המכשיר. אז מדיטציה היא נהדרת. מי שמצליח לעשות, על הכיפה. הידרותרפיה זה גם דבר נהדר, זה מרגיע, זה טוב, אבל זה לא משהו שאתה יכול כרגע כאן ועכשיו להוריד את החרדה. נשימה טיפולית, הכוונה לריברס אמינו כבר. האם אני יכולה להמליץ על שמן עליהם? תשמעי, יש הרבה שמנים ארומטיים שהם נהדרים לטיפול בסטרס. אגב, אנחנו בשבוע הבא אמורים לקבל, לא דיברנו על זה כאן,
אבל בוובינר הבא שנעשה בתחום החרדות, אנחנו נספר לכם על משהו שמופק מצמח הזעפרן, זה נקרא ספרונל, שאנחנו תוך שבוע נקבל אותו, ויש עליו מחקרים שהוא עובד בדיוק זהה לתרופות אנטי חרדתי, ובאותה רמה, אז אנחנו נשלח מידע לכשיהיה לנו את זה, אנחנו נשלח לכם מידע שמי שרוצה עוד תגבור ותוספת, גם מוזמן. אם יש רק אופציה להוריד כדורים, והאם המכשיר, דרך אגב, שאלו פה לגבי משווק בארצות הברית, אז אמנם זרים נענתה, אבל עדי, היופי של העניין, עדי שפתחה את המכשיר, היא כרגע בארצות הברית, והיא בעלת החברה שעושה את השיווק בארצות הברית, שזה אחלה עבודה היא עושה שם. איך משיגים את המכשיר? ככה אפשר להתקשר, מי שרוצה ועדיין פה, אני פשוט שמה בשור. כן, אבל יש כאלה ששמעתי את זה קודם מישהי שאמרה שהיא לא הצליחה להיכנס לצ'אט, אז אני רוצה לתת טלפון, כי יש אנשים שאוהבים עדיין the good old way להשתמש בטלפון ולהזמין ישירות, רק תגידו שאתם הייתם בוובינר ואתם רוצים את המתנה שפתחנו. אז הטלפון שלנו זה 1-700-505-508. אני חוזרת, 1-700-505-508. תתקשרו ויעזרו לכם, יש לנו צוות מקסים, אחד-אחד במשרד, ואם גם תרצו לשאול עוד איזה משהו, אז כמובן יעזרו לכם. דורית, שאלו פה גם איזה חומרים יש במכשיר. אוקיי, שאלה נכונה, כי אנחנו דיברנו על ריח. אז מה שיש במכשיר, הריחן הזה, זה שמנים ארומטיים. עכשיו אני חושבת, את יודעת, תוך כדי זה שאנחנו מדברות, אז אני חושבת שאנחנו ניתן במכשיר עצמו בא באופן אוטומטי ריח לבנדר. אני חושבת שאת המתנה דווקא ניתן אולי ריח מנטה, שיהיה נחמד ונעים להתנסות גם בסוג אחר, ואחר כך לאבא כל אחד יוכל לבחור לעצמו איזה ריח שהוא יוצא. אז כמו שאמרנו, הריחן הוא שמנים ארומטיים. יש פה עוד כמה שאלות, שואלים. כן. שאלו מה הטכנולוגיה שהזכרת בהתחלה, אני מניחה שהתכוונו לביו-פידבק. כן, זה ביו-פידבק. אז למי שלא מכיר מה זה ביו-פידבק, זה למעשה טכנולוגיה שמתאימה את עצמה, מתאימה בעצם את ההכוונה של המכשיר למשתמש הספציפי. מה שדורית הסבירה במהלך המצגת זה שהמכשיר, ברגע שאנחנו מתחילים לנשום לתוכו, המכשיר מזהה ולומד את דפוס הנשימה, ואז ההכוונה, הוא מכוון אותנו באמצעות רטט ונורות. זאת אומרת, הוא אומר לנו איך לנשום יותר עמוק ויותר לאט, על ידי זה שהוא רוטט בצורה מסוימת. אז הוא לא סתם רוטט לפי איזושהי חוקיות שבאה לו, או שהוא מתוכנת, אלא הוא רוטט לפי הדפוס האישי שלנו. קוראים לזה ביו-פידבק, וככה זה בעצם בנוי. עוד שאלה שנשאלה פה, האם המכשיר מחליף טיפול נפשי כמו NLP, EFT וכולי? אז אני חושבת שההמלצה שלנו היא אף פעם לא, זאת אומרת, תמיד מי שמוכן ורוצה לעשות עבודת עומק, אז בהחלט לעשות, אנחנו לא נגד, אנחנו בעד עבודת עומק. ברור שלא, כל מה שיכול לעזור. אני תמיד אומרת שהבעיות הבריאותיות שלנו, אני אתייחס לזה כמו מלחמה. ובמלחמה תביאו את כל הכלים שאפשר לעזור, אם מישהו עובד עליו טוב CBT, תשתמשו גם ב-CBT על מנת
לעזור לעצמכם. כמו שבמלחמה אנחנו צריכים את חיל הים, חיל הרגלים, חיל הזה, כדי לקבל הגנה טובה, אותו דבר פה. כל מה שיכול לעזור לכם, תעשו. גם שינוי תזונתי, גם פעילות גופנית, גם תרגילי, גם שיחות נפש, גם כל מה שאפשר כדי לעזור לכם להרגיש טוב ולהיות באיכות חיים טובה יותר. כי בן אדם שאין לו איכות חיים, זה לא כיף. היום העולם, עזבו רגע את התקופה של הקורונה, אבל העולם הוא, יש כל כך הרבה דברים מעניינים וכיפים שאפשר לעשות בחיים, ואנחנו צריכים להיות תקועים בחרדה, בפחד לעשות אותם. אז בואו נצא מזה, בואו ניקח את כל התותחים שאפשר, ונצא למלחמה וננצח. אני רק אשלים, אני אשלים את מה שדורית את אומרת, ואני אגיד קודם כל, אני לא אמרתי בתחילת השיחה, אבל אני פסיכו-קואוצ'רית, אני אוהבת לעבוד עם MDS, בגלל שאני מבינה את הערך המוסף של המכשירים, וכמוני יש עוד מטפלים שעובדים באופן קבוע עם MDS, וגם מטפלים בתחום הנפש, NLPיסטים, פסיכותרפיסטים וכולי, שבעצם מבינים שברגע שהמטופל יוצא מהם, מהקליניקה, מהטיפול, עד הפעם הבאה שהוא יגיע לטיפול, הוא בעצם נשאר לבד. ופה זאת ההזדמנות לקחת את המכשיר הזה שמשלים, כן? הוא בעצם מלווה אתכם, גם בין המפגשים עם המטפל, ומעבר רגיעה ולא משאיר אתכם בעצם לבד. ככה גם הם מתייחסים לזה, ואנחנו מאוד מאוד שמחים שזה בעצם אנחנו משלימים אחד את השני במובן הזה. שאלו פה לגבי אם תהיה הקלטה, אנחנו בשמחה נארגן לכם הקלטה, נעלה את זה ליוטיוב, נשלח לכם לינק שתוכלו לשמוע, ופה כתבה מישהי שרוצה להעביר את זה לחברים, בשמחה. אני חושבת שאם אנחנו מצליחים לעזור לאנשים כדי באמת להשתלט על החרדה, זה דבר מבורך, ובשמחה מחר נדאג שתהיה לכם, נשלח לכם במייל את ההקלטה. עכשיו עוד משהו, עד כמה קלמיגו יכול לסייע להתקפי קוצר נשימה קשים כל היום? כנראה בחרדה. אז אני חושבת שענינו בצורה זו או אחרת, בוודאי שהקלמיגו יכול לעזור. זה הפואנטה, שבזמן חרדה, אז כנראה פה אנחנו מדברים על מישהי שסובלת מחרדה חזקה, והנשימה, זה גורם לקוצר נשימה, כי כמו שדיברנו בהתחלה, שבחרדה הנשימה היא שטוחה ומאוד מאוד מהירה. ויש אנשים שמגיעים ממש לתקפים של קוצר נשימה. עכשיו, היופי במכשיר הזה שהוא עובד על הקטע של הנשימה והופך, כאילו מין רוורסינג, לתהליך שקורה כשאנחנו חרדים. זאת אומרת, התהליך שאנחנו, כשאנחנו מקבלים התקף חרדה, אז הנשימה הופכת להיות מהירה ושטוחה, אז מה שאנחנו עושים באמצעות המכשיר, זה פשוט עושים את הרוורס, את ההפוך. אנחנו הופכים את זה לעמוקה וארוכה, ויותר רגועה. אז התשובה היא כן. עוד שאלה שנשאלה פה, דורית, רגע, לגבי הפחתת כמות התרופות, האם זה יעיל גם בעת נטילת תרופות נגד חרדה, או מפחית את כמות המיליגרמים בתרופות? שאלה נכונה, שאלה טובה. אני לא נגד תרופות, ומי שצריך תרופות, כאילו, ואין ברירה והוא לוקח, אז זה בסדר. אבל אפשר בהחלט לשלב כדי למנוע את העלייה, את
עלייה מהמצב, לשמר את המצב הסטטי שהוא נמצא עכשיו, כדי שלא תהיה התרגלות ואחר כך עלייה של תשוט. אבל בכל מקרה, יש אנשים שיש להם כוח נפשי חזק והם כן רוצים לעשות, אז אני לא יכולה להגיד לכם מה לעשות, אתם יכולים לנסות, אבל אך ורק עם רופא. אך ורק עם רופא המטפל, אנחנו פה מדברים על דברים שיכולים לעזור, על כלים להרגיש טוב יותר, אבל אנחנו לא נכנסים לפן הטיפולי של כל אחד ואחד. אז אם אתם רוצים ייעוץ על תרופות, אז צריך ללכת לרופא המטפל. זהו? ענינו לכולם? אני מנסה להבין פה איזושהי שאלה, לא בטוחה שאני מבינה את הניסוח. כתוב, לא אמרתם מה דעתכם על כנראה פסיכותרפיסטים שנותנים טיפול אישי, האם הם יקחו זאת לידם. אז אם אני מבינה נכון השאלה האם פסיכותרפיסטים ממליצים על זה, אז התשובה היא שכפי שהסברתי לפני כן, יש לנו גם שותפים שהם פסיכותרפיסטים שעובדים איתנו בצמוד וממליצים על המכשיר. כמובן שאני לא יכולה להגיד את זה בצורה גורפת על כולם, כי אני לא מכירה את כולם ולא כולם מכירים את הקלמיגו, אבל מי שעובד, מי שמכיר ועובד איתנו בוודאי ממליצים. ותכלס, כמי שמבינה את עולם הפסיכותרפיה וגם עוסקת בזה, קשה לי להבין, לחשוב על סיבה לא להמליץ על הקלמיגו. מדובר בסך הכל במכשיר להכוונה ולנשימה טיפולית. אז אני חושבת שכל איש מקצוע ייקח את זה בשתי הידיים. אני, כששמעתי אחת המשתמשות הראשונות, שאמרה לי שהורידה את החרדה, היא אמרה לי, זה יצא יותר מהר מאשר בתרופה. כשאני לוקחת תרופה, יש 15, בערך רבע שעה, 20 דקות, עד שזה, אני צריכה להרגיש יותר טוב, ופה זה היה ממש יחסית מהר, שלוש דקות זה מהר, וגם תוך כדי זה אתה גם עסוק לעשות את הנשימה, אז אתה גם עסוק בתהליך ופחות עסוק בחרדה. אז אני חשבתי על זה שזה באמת פתרון כל כך, כל כך טוב, אם זה לא מחליף מטפל, זאת אומרת מי שצריך את הטיפול לדבר עם איש מקצוע, להוריד את המועקות, כל אחד והבעיה האישית שלו, כן צריך לעשות את זה. זה לא קשור, זה אפשר להשתמש בזה כאמצעי כמו SOS, כמו התרופות של ה-SOS, שנותנים את זה כדי שמי שנמצא בחרדה גבוהה וכרגע נותנים לו SOS כדי להירגע, אז אפשר לראות את זה גם כתחליף ל-SOS, אבל בעיקר הייתי רוצה לראות שמי שיקנה שישתמש בזה כרפואה מונעת, שגם ישן טוב בלילה, גם אגב, תרגילי נשימה כאלה, אם עושים את זה מספיק זמן, משהו כמו 45 דקות בשבוע, זה גם מגמיש את העורקים, וזה בונוס נוסף. אז תעשו. אני חושבת שענינו לכולם. שואלים האם יש פטנט רשום. כן, בבתי השם. כן, קלמיגו הוא פטנט רשום. כן, מה עוד? אני חושבת שענינו על כל השאלות שעלו גם לגבי המחיר של הריחנים, אז כן, הריחנים נמכרים בזוג, המחיר שלהם 105 שקלים לזוג. לא, לשלישייה. לשלישייה, סליחה. זה כל ריחן בא כזוג, אבל
ריחן אחד עולה שלוש, כאילו זוג אחד עולה 35 שקלים, אז זה מספיק בערך לחודשיים, אולי קצת פחות, זה ממש לא יקר, הריחנים. אחת פעמי, ה-680 שקל של המכשיר, אוקיי, כל אחד ויכולתו. אבל הריחנים זה ממש מעט, והמבצע הוא של 33 זוגות, שזה 105 שקלים. לא, ממש אין צורך להחליף כל הזמן, שואלת רותי, האם צריך להחליף כל הזמן, ממש לא. כל שלושה שבועות, משהו כזה, אבל זה שוב, אמרתי, זה 35 שקלים לשני רחנים, זאת אומרת, 35 שקלים זה משהו כמעט חודשיים. אז זה באמת לא משהו ש... זה עכשיו, השאלה פה, אפשר ללא רחנים? התשובה היא כן. אפשר ללא רחנים, לדעתי לא כדאי, אבל אפשר, כי העבודה העיקרית היא הנשימה, אבל הריחן, בייחוד שזה משתמשים בלבנדר, אז הוא גורם לזה שהירידה תהיה יותר מהירה, אנחנו רוצים להוריד את החרדה כמה שיותר מהר, אז כמו שאמרתי קודם, את כל ה... כל החיילים, תביאו את כל החיילים על מנת להצליח במשימה. אז רצוי שיהיה גם אחד. אוקיי, אני חושבת שענינו על כל השאלות והגענו לסוף המצגת, אז קודם כל תודה רבה לכל מי שהצטרף וכל מי שהיה איתנו, ואנחנו מאחלים לכם באמת בריאות טובה, גם פיזית וגם נפשית רגשית. ושניפגש בוובינרים על איך אפשר להגביר עוד יותר את רמת האושר שלנו. הלוואי. לילה טוב לכולם. לילה טוב ולהתראות. אנחנו נשאיר פה את המצגת פתוחה למען כל מי שעדיין רוצה את הקישור מהצ'אט. נענה עוד על כמה שאלות, אם יהיו, ונסיים ככה עוד כמה דקות. לילה טוב לכולם. לילה טוב.